פה נפילות. תראי. הנה נפילות. וואו, בבתי זיקוק. בבתי זיקוק, אחי. כן. عرفتك مرة علينا دول ومن الليل מה? שתי פגיעות. עכשיו אני ראיתי שקודם כל אבל מכבים את העשן פגעו בבניין בין 22 קומות בפתח תקווה. טוב, פגיעה אצלנו ישירה. אתה בסדר? אנחנו איכשהו בסדר. פאק! הכל פה בוער. שתי פגיעות, מטורף, אני לא יודע אפילו מה. בין קצת לפני מד"א, בין חיים למד"א. יואו, הלך הבניין. יואו. בוא'נה, יש אנשים לכודים. וואו.